בואו נראה את תמונת היום שלנו. בית המשפט העליון פסק בעתירה של משפחות מחבלים שלמדינה אין סמכות להחזיק בגופות מחבלים כקלפי מיקוח למסע ומתן עתידי. בואו נראה מי פה הכי הכי אוהב את בגץ, איתמר פליישמן. האמת, לא, אין לי מה להגיד על בגץ. די, נשבר לי. אני אגיד לך למה, די. יש ממשלה, ממשלה ימנית, כל שבוע באים אלינו. זה גם, זה מאותו בית מדרש של חוק ההמלצות, והחוק הצרפתי, ועניין התאגיד. די, תעשו מה שאתם צריכים, יש לכם סמכות, בחרו בכם. אל תעשו לי עכשיו מבול חוקים נגד זה. פה יש עניין אחר, כי היועץ המשפטי לממשלה אמר להם שהם יכולים לעשות את זה מכוח חקיקה לשעת חירום. בגץ אמר שהיועץ המשפטי טועה. ועכשיו הוא החזיר את זה לידיים שלהם, ועכשיו זה באמת לא, בידיים. לא, אבל בגץ לא יוותר על הסמכות שלו. זה היה דנציגר, נדמה לי, וקרה, שהם פסקו ככה בהתנגדות של ניל זה, הנדל, כן. שזה בסדר, לא פוליטי. אבל זה צריך לשים את זה בצד. עכשיו זה בידיים של הממשלה, יש להם חצי שנה, השרה שקד אומרת שיש לה תזכיר חוק מוכן, קדימה לעבודה. כן, אבל ארי, אני אדקדק איתך בקטנות כן. על חקיקה. כן. למפקד צבא יש סמכות, א', לקבור גופות של מחבלים, ויש לו איזה, פשוט חסר, בגץ חסר לו השפיץ הקטן הזה של הקבורה הזמנית שיש סמכות לצהלל ולמדינה לעשות את זה, שיהיה כתוב במיוחד בחוק שמותר לקבור זמנית גופות של מחבלים בתור קלפי מיתוח. חסר השפיץ הזה בחקיקה. מה זה? אז וי, אני אומר בכלל שנושא כזה לא צריך להיות שפיט. ברור. נושא כזה לא צריך להיות שפיט, ואת התחלת בדברים שלך. בדברים האלה, למשל, יש שני שופטים. אחד, ג'ורג' קרא, ערבי נוצרי. השני זה דנציגר, שאין מה לעשות, היה איש שמאל בעברו, ואני מניח שגם היום. ומצד שני, הנדל. וזה שנשקת ידה של נשיאת בית המשפט. זה היה חצי בצחוק. עכשיו, עשה פרודיה לפי דתי. עכשיו, יש פה שניים מול אחד, שזה פשוט שמאל מול ימין. זה בדיוק הנושאים, שבגץ לא צריך להיכנס אליהם, לא צריך להתערב. עכשיו, נראה כאילו, עכשיו, אתה אומר, הממשלה לא צריכה לפעול לפי זה. קודם כל, בגץ הורה עדיין לא להשיב, יחוקקו חוק. אבל אתה יודע שאם הממשלה לא פועלת לפי זה, אתה יודע מה אפשר לעשות? מה? אפשר לשים את ראש הממשלה בבית סוהר, על פי פקודת בית המשפט. לא, לא, לא. לא, אפשר לעשות את זה, באמת. אני אומר שהממשלה תפעל, אבל לא רק נגד הסימפטום הזה, נגד כל לקיחת הסמכות הדיקטטורית. הקדימה לעבודה של הממשלה יהיה באמת לא לפעול על פי בגץ. במקרה הזה היא לא חייבת לפעול על פי בגץ, זה חוק לשעת חירום, היא לא חייבת ממש לפעול על פי בגץ. בגץ אמר שאין בדיוק ספציפי לעניין הזה, גם לבגץ אין בדיוק ספציפי לדון דווקא בעניין הספציפי הזה. ואם רוצים פעם אחת להחליט שיש פה ממשלה בישראל, אז הממשלה לא צריכה לפעול על פי בגץ. אני רוצה לראות את הבגץ שיבוא אחרי חצי שנה ויחייב להוציא את הגופות של המחבלים. נראה את זה, שהדר גולדין נמצא בשבי החמאס. יתנו ארכות, כמו שנתנו לארמון ה-10 שנים, יתנו ארכות. ארי, אם יש הוראה שמאפשרת גבורה, אז ברור שמאפשרת גם גבורה זמנית. ההתקטננות הזו של בגץ זה בשביל להראות... לא, היא מאפשרת גם גבורה זמנית, היא לא מאפשרת גבורה זמנית. לא צריך לכתוב את זה, ברור שלא צריך. כרגלם הם ירו את החץ וסימנו את המטרה הזו. אבל כך או כך זה בידי של הממשלה. בדיון הבא של בית המשפט, כמה מעמדו של בית המשפט העליון הם בערך ב-50 ומשהו אחוז עכשיו, אוקיי, ירדו ל-40 ומשהו וישאלו, מה קרה לנו? הרי אנחנו הכל בסדר, רק העם. זיז להם, אנחנו כולנו זבובים קטנים וטיפשים, נכון. שהם לא מעניין אותם בכלל. כן.